רואה פה היום מבחינתי זה יום של הצגת חורבן במסווה של עניבות וחליפות והוראות חוק, וכולם מאוד מאוד מנומסים ומאוד מאוד מעונבים, אבל מה שהם עושים פה, הם בזים לכנסת והם בזים לרשות המבצעת, וביהירות הזו שלהם הם מתערבים בחקיקת חוק יסוד, ואני עורך הדין, הם עושים את זה בתחכום. זה מתחיל בתקינות ההליך וחוקי בסעיף 80 לתקנון, ואחר כך זה עובר, איך נעביר ביקורת, והאם הממשלה מורמת מהם, אולי שהשופטים ישאלו את עצמם. מי מבקר את ההחלטות הלא סבירות שלהם? מי מעביר עליהם איזושהי ביקורת? 15 עורכי דין שהתמנו לשפיטה והתקנות במערכת המשפט, לא יודעים יותר טוב מנבחרי ציבור, בדבר החלטה חוקית, אם היא סבירה או לא סבירה. ושלא תתבלבלו, יש להם עילות התערבות אחרות בהחלטות ממשלה ושרים. ממש הטענה של מתנגדי הרפורמה, שאומרים שאם מחר הכנסת, אם הכנסת תחוקק חוק יסוד שהוא פוגע בדמוקרטיה, פוגע בחוקי יסוד, פוגע בזכויות של אדם וחירותו, אז לא יהיה ביקורת. אז הנה אני רק רוצה להבהיר את הדבר הבא. אחד, מקום המדינה ועד היום, מעולם לא נחקק חוק יסוד הפרפרים. וגם לא נחקק חוק יסוד הפילים, וגם לא נחקק שום חוק שחותר תחת קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית שוות זכויות לאזרחיה. אתה יודע מה כן קרה? הוצאו פסקי דין מבגץ שפוגעים בביטחון מדינת ישראל, ופוגעים ביכולת של ישראל לשלוט מי יבוא בשעריה, ביטול חוקי המסתננים, ביטול נועל שכן, התערבות בהרס בתים, התערבות בכל מה שקשור צמצום זכויות של מחבלים ובני משפחותיהם, שבגץ ישאל את עצמו איפה הסבירות של ההחלטות האלה, בגץ שאפשר לתומכי טרור ומעללי שהידים להיות חברי כנסת בישראל. אז היסטורית, מי שעושה שימוש לרעה בסמכות שלו, והם לא נבחרי ציבור, זה בגץ שהאתוס העקרוני פה, הרדיקלי, זה לשאוף למדינת כל האזרחים, על פני מדינת הלאום כמדינה יהודית ודמוקרטית, וזה עומד כאן בבסיס הכל. הערכה שלך, איך זה הולך להסתיים? הנבואה ניתנה לשוטים, אבל אני אומר לך, מה שאני אומרת ככה, אחד, השופטים, חלק מהשופטים שתוהים על סבירות החלטה של ממשלה ושרים, אם אנחנו לא נעביר ביקורת על הסבירות, אז הם לא יפעילו שיקול של סבירות. אין דבר שגוי מזה, מהסיבה הפשוטה שעילות ההתערבות האחרות, שזה ניגוד עניינים, שיקול לזר, היא בדיקה של עובדות, שלל של עילות. מה בעצם השופטים אומרים? אז זה משחק. בעצם אז אנחנו נשקול את זה במילים אחרות. בדיוק. שופטי בית המשפט העליון עושים שימוש בסמכויות לא להם, יודעים לחבס את המילים, למתוח את המילים ולמתוח את הפרשנויות, ובסופו של דבר להוביל את ההחלטות שלהם למקום שהם רוצים להוביל. זה הכל.